יושבים, קשקשים, מדברים. אחרי שעה בערך לתוך הדייט הזה, הוא שואל אותי, תגידי רגע, אני חייב לשאול אותך משהו. מה את זוכרת משנה שעברה? הייתי כזה, לא יודעת, היה ערב נחמד, שכבנו, היה כיף כאילו. הוא כזה, אוקיי, אני אומרת לו, למה? את לקחת משהו? לא. כאילו, שתיתי כמה בירות, אבל בגבול הטעם הטוב, לא איזה. הוא אומר לי, אוקיי, לא משנה. אמרתי לו, מה? לא, עזבי, באמת. אמרתי לו, דבר, נו, מה? הוא כזה, אוקיי, וואי, טוב, זה מביך, אבל סבבה, עלייך. זה עליי דבר. תקשיבי, את באמצע הלילה התעוררת, יצאת מהמיטה, נעמדת באמצע החדר, הורדת תחתונים ועשית פיפי. הייתי כזה, די, נו. די, אתה לא רציני. הוא אומר לי, כן, באמצע החדר, על הרצפה, משתינה. אני כזה, אני לא מבינה, כאילו, מה עשית? הוא אומר לי, לא ידעתי מה לעשות, אז אני הסתכלתי עלייך, ושאלתי אותך אם את רוצה ללכת לשירותים. ואת ככה, משתינה, מסתכלת לי בעיניים ואומרת לי, אני בשירותים. מרימה את התחתונים ונכנסת חזרה למיטה. זה הערב שהיה. יצאנו עוד כמה פעמים, בסוף זה לא הסתדר בינינו, אבל מנסיבות אחרות.